שלום לכולם, ברוכים לסרטון חדש. אנחנו הולכים לחפש קצת דיימונד. כמו שאתם רואים, כבר הכנתי צ'סט, את כל אלה, הכנתי 64 צ'סט, עבדתי על זה מאוד. what the fuck? כבר רק דיברתי על דיימונד וכבר מצאתי דיימונד. אומייגאד. מה? כמה דיימונד? סלופסי. חברים, אני חייב להשיג עוד נייט ויז'ן. אומייגאד. מה? חברים, אני שנייה מציג נייט ויז'ן. חברים, אז השגתי 2 נייט ויז'ן. אז בואו נראה איך כבר מצאנו דיימונד זד על ההתחלה. אומייגאד. כבר רק דיברתי וכבר מצאתי דיימונד. אז בואו נראה כמה מצאנו. אני חושב 2 בול. כן, 2. אומייגאד, לא השגנו אפילו אחד. עכשיו השגתי משהו. טוב חברים, אני אחזור לחפשות נסתות. חברים, אז מצאתי 64. הסתלרתי פה. סוף סוף יש לנו דיימונד. אוקיי חברים, בואו נכין דיימונד פיקקס. רגע, איפה קרפטינג טייבל? יופי. ככה עוד מעט ניקח את האיירון סוד. אוקיי, בואו נכין. מצאתי דיימונד חברים, סוף סוף אנחנו יכולים ללכת לחפש קצת אובסידיאן. וחברים, כדיצור אני הולך לחפור עד שנמצא אובסידיאן ואני אחזור אליכם. חברים, השגתי פה קצת אובסידיאן, אז היה בן 1000 עוף. אומייגאד, רוצה חרב של דיימונד? של איירון? יאללה, עוף לי עכשיו מהפרצוף. תודה על הרוד בוטן הזה שלך. לא יודע איך קוראים לזה. רגע, מה איפה הפתח שיצאתי ממנו? הנה, עשיתי לי פה איזה דבר כזה. מקסימום אני אבזבז קצת אובסידיאן, כי יש לי 64, מצאתי שם מלא. אוקיי, אז אני אבזבז, אין לי מה לעשות. חברים, בואו נעבור את זה. קליר. אפשר לבטל את הנייט ויז'ן הזה? לא נורא. איפה באתי משמה? הנה. דיימונד. חברים, עוד מעט נאמץ קצת כלבים. בואו נשים את זה פה, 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 את זה פלינט, מאיפה הבאתי עכשיו פלינט? את זה פה, את זה פה, את זה פה, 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 זה פה,
זה פה. טוב, יאללה, בואו נחשוף את כל הדברים. כל הדברים. שבר יותר מהר. אח שלי. בואו נצא לבנות בית. אני לא מדבר לעצמי, אופי. מה קרפטינג טייבל? מה אתה חושב? יאללה, בואו נשתמש בקרפטינג טייבל. טוב חברים, הפעם אנחנו הולכים לבנות בית מיצי. טוב, אז בואו כבר נסדר את הבפנים. אני הולך לבנות כזה בית קטן כזה חמוד. תלפה. חברים, בואו נראה איך מכינים את הפלינט. אני הולכת לחפש איירון, לא מעניין אותי. אוקיי, איירון. מה פילג'ר זומבי עכשיו? ביי, אופו. בוא נראה אם הם תוקפים אותי. כן, החיים שלי. כן, הם באים להרוג אנשים. הוא תקוע. אלו תקבל, מה אתה עושה? הנה. חברים שלי. בוא נשבור את זה. מה לעשות? אפשר לשמור אותך, החיים שלי? כעבור 2000 שנה. נו, תשבר כבר. אל תגידו לי שאיבדתי את כל הדברים. מזל של גבר בן 60. איירון, הנה אני בא. איירון. קאטי. חברים, אולי אני אעבור שנייה לקריאיטיב. תקשיבו, אני שנייה עובר לקריאיטיב. דחוף. אני צריך להבין. אני מצטער היום שאני מרמה, אני פשוט לא מוצא בארץ. בוא נוציא אוכל מהקריאיטיב, מה הבעיה? בוא נעמיס את זה, נחזור, ומה אני אעשה חברים? אני מצטער שאני מרמה, אני יודע שזאת רמאות קריאיטיב, אבל זה לא משנה. לא יכולתי לשרוד. אם הייתי מת עכשיו, הייתי במקום אבוד, הייתי ביעבוד. I'm ready to blow. When I snap it up, and I spit it in now. When I blow it up. Time drinking like bird. חברים, בואו נעמיס את זה. אוקיי, יאללה, בואו נשים נייט ויז'ן חדש שיש לי.
And a snack, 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 and set it up and I spit it on. When I blow, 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 turn up. Something like. סליחה שאני מרמה. יאללה בואי. עכשיו עוברים לסרווייבר. Speed it on. When I blow, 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 turn up. So I'm looking like. זה איירון, אתם הזוג חדש. טוב, מוכנים? And a snack, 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 stack it up and I spit it around. When I draw it up, I'm looking like. And a snack, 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 snack it up and I spit it around. When I draw it up, I'm looking like. סליחה חברים שעוד פעם עברתי לסוף וקראתי פשוט רציתי דאגתי שר יאללה תפסיק תודה יאללה אוכלים join up looking like חברים, אז הסתדרנו. בואו נראה איזה בלוקים יש לנו. בואו נבנה היום סתם בית. אנחנו בסרבה. לא, בואו. תקשיבו חברים, אני הולך להשיג מלא עצים ואני חוזר. חברים, אז חזרתי. השגתי מלא והצגתי מלא. אבל מלא. עצים. טוב לי בחיים יא פנלים טוב וואנה מה יש לי? כזה גודל, מה אני יכול לעשות? זה מין גודל אני יכול לעשות אני כבר עייף מרוב שאני עובד כל שנייה אני יוצר, כל שנייה אני זה, כל שנייה אני רוצה לבנות בית, כל שנייה אני זה, כל שנייה אני זה בלאגן קיצור Spit it on when I draw it up אם אני צריך עוד אני עוד יכין איתכם הפעם שתראו שאני אפילו לא מרמה When I draw it up, start working like תראו חברים אם לא הייתי את הסרטון עדיין לא היינו אפילו בונים חצי When I treat it down When I draw it up Start working like נשבר פה גם ככה פה הולכת להיות הדלת לא
ככה עושים את זה. ככה עושים את זה. טוב, גם ככה זה הולך להיות עם גג. טוב חברים, מתחיל להיות חסר לנו. זאת חזק. לרנסה בגלמה כזה. חיים שלי, למה ברחת? לא מחשב. לא מורחים מיונתן, נכון? מי בורח מיונתן? שברח מיונתן, מקבל עונש חמור. אני שם אותו בתוך החרא של אמא שלו, סתם. איך זה מגעיל אם שמים אתכם בתוך החרא של אמא שלכם. Spirit it around. wanna draw up. למה אתה ברח ממני אתה? שהוא זה רק ברח ממני. שניונות, למה אני עושה לו? שניונות, למה אני עושה לו? לא יודע. שמעת אותי, אני לא יודע מה אני עושה לך. Spirit it around. wanna draw up. Start working like. חברים, בואו נשיג עוד צים. בסדר, טוב. שלוש זה מספיק, לא? כן, זה מספיק. מה? ביוש. Hey, oh no. I got ADCs walking around through your neighborhood. Spit it on my sleeves. Everybody's like, what you got? I'm like, STD. Spit it like, you so fucked up, mama. Call the police. Call the police. I'm like, no. Hey, oh no. I got ADCs walking around through your neighborhood. Spit it on my sleeves. Everybody's like, what you got? I'm like, STD. Spit it like, you so fucked up, mama. Call the police. I'm like, no. חברים, אנחנו מתקדמים מאוד טוב. פעם הראשונה שלי עושה בית כזה, מעשי כל כך הרבה דברים במיינקראפט, ככה בקלילות. בקלילות. אתם שמים לב, בקלילות. אתם באים אליי. When the draw up. חברים, סליחות, שאני לא רוצה את כל אלה. חברים, אז חזרתי. עכשיו בואו נשים את הגלס. Spit it around. When I draw up. חברים, אז בסרטון, אז בפרק הבא אנחנו נהרוג כבשים, וכמובן נכין מיטה. אז ביי, מקווה שנהנתם, נתראה בפרק 2.